זה אני. אני בהיסטוריה מהכנסת. 3 שנים אתה רק לדבר. מה אתה עושה במדינה? מה אתה עושה בשביל מדינה? רק כל הזמן לדבר, אידיוט. מה אתה עושה? חבר כנסת פלטו שרון. מה הוא עושה? רגע, תסלח לי. השפה, תסלח לי, אדוני, חבר הכנסת פלטו שרון, השפה היא הרבה יותר עשירה מאשר להשתמש כל הזמן באותה מילה. בן כמה אתה, פלטו? 77. אני החבר. כל דבר שאני שומע טוב, אני לוקח. אני הגנב מרעיונות טובות. אבל אתה לא רק גנב רעיונות, אתה גם ישבת בבית סוהר, על זה שלא שילמת מיסים. כמה פעמים אתה רוצה לדבר על זה? אה, עשיתי לפני 30-40 שנה כמה ביזנס עם בנקים, איפה שמעו שהבנקים הפסידו קצת כסף. מה קרה הבנקים? אני דיברתי עם הבנקר גדול, הנשיא מהבנק גדול, ואמרתי לו, תגיד לי, מה אתה בלמוך? זה כסף שלך? כסף מקפיטליסטים. זה אשתי מונמי. וואלה, שרי. וואלה. ראיתי אותך מוציא. איש חדש. זה כל מה שיש לך בכיס? כן. אבל יש לי קרדיט קארד. מה רצית כשהיית ילד קטן? כסף. כסף. דיברתי מגיל 5-6 כסף. וכל הזמן ההורים שלי אמרו, למה אתה מדבר על כסף? אני אמרתי, אני רוצה כסף. זה הדבר הכי יפה שיש לי. פה זה בוניגלי אני. זה משפחה יהודים. זה שבת בלילה, אתה רואה פה? המנורה, זה אני מת על זה. אם אתה נותן לי 100 מיליון דולר, אני לא נותן לך זה. כי יש רק אחד בעולם איפה יש ג'ודאיקה. וואלה. כמעט מוכן להתכנס בחיים. אנחנו הולכים לעשות פה 1,500 דירות. זה יהיה New Life. הכל טוב, כן. אתה פלוטו שרון? כן. של המדינה? כן. 4 מיליון דולר. פה מבקשים 2 מיליון דולר. על כל בית. אין 200,000 דולר. אתה יודע מה קונים 200,000 דולר? שריף של סוס. כן, בסוס. אתה של המדינה, באמת? אתה של המדינה? כן. אתה רוצה לקנות האדמה? אוי, אבל לא צריך למכור את האדמה פה. אנחנו רוצים להיות פה, לא למכור. אין כמו הארץ. לא רוצים למכור, מה פתאום? למכור, לא למכור פה באדמה. מה באת לפה? בשביל מה באת? אף אחד לא רוצה לעשות איתך עסק פה, לא כלום. אנשים לא מאמינים בך, אתה פה אמרת שנה, הגעת לשנתיים, הגעת לשלוש, אף אחד לא רוצה להתעסק איתך פה, חבל לך על הזמן פה. אנחנו לא רוצים למכור, אנחנו ללמוד פה בארץ שלנו, מה פתאום? לא מוכרים, מי הוא ללך? שרת את האנשים פה באשליות ככה. לא, לא, מה פתאום? שרת את האנשים באשליות, פנטזיות. תסגידי, תסגידי, תגיד למה? אתה עבריין, מה קרה לך? למה אתה מדבר ככה, תגיד לי? תראה לי אחד, מכל התושבים שקיבל כסף. תראה לי. אתה יודע ביידיש מה אומרים? מחטלוף גשפטן, עסקי אוויר. הוא מוכר לנו עסקי אוויר. אתה מדבר יידיש? איך קוין יידיש, היידיש אמר מלושן. בראבו. מה אתה חושב שאני כמוך? כי יש כמה ערבים שרוצים נשאר. ואני אמרתי להם, אם אני עושה בילדינג, אני הולך לעשות שם 15 בניינים. אם בבניין אחד אני שם 3 משפחות ערביות, אני לא יכול למכור הסחורה. אני לא אוהב שאני צריך להיות רסיסט. אני לא רסיסט, אני לא נגד ערבים, אבל זה ככה. יהודים, אם יש בבניין ערבים, לא קונים. ברוכים השבים וברוכים המצטרפים אלינו לשעה השנייה של פלטו, בלי חשבון. בשבילי
אתה יותר גרוע מחמאס. אתה יותר גרוע מטרוריסטים. אתה יודע למה? כי אתה יכול להגיד עם הראש למעלה, אני יהודי. ובשבילי, זה הבושה הכי גדולה שהאיש כמו אתה יכול להגיד אני יהודי. אתה איש רע. אתה מדבר שטויות, איזה טרוריסטים? מי שטרוריסטים זה הסבא הזה שכל העולם כבר כתב עליו 100 דוחות. לא, תמיני, באמת צריך לשמוע דברים כאלה. זה אני. אני בהיסטוריה מהכנסת. 3 שנים אתה רק לדבר. מה אתה עושה במדינה? מה אתה עושה בשביל מדינה? רק כל הזמן לדבר, אידיוט. מה אתה עושה? חבר הכנסת פלטו שרון. מה הוא עושה? רגע, תסלח לי. תסלח לי. תסלח לי, אדוני... חבר הכנסת פלטו שרון, השפה היא הרבה יותר עשירה מאשר להשתמש כל הזמן באותה מילה. ברחת מצרפת, הגעת לפה, תוך כמה זמן נכנסת לכנסת? אחרי 4 חודשים. איך עשית את זה? אז אם אני לומד אותך מחר, תהיה בכנסת. תגיד לי. הלב. הלב יהודי. זה אומנות מודרני. למה כל כך חשוב לך שיזכרו אותך ככה? אולי אני הילד מהשואה, וזה הנקמה שלי, הרוונש. זה המיטה. מקס ארנסט, יש 7 בעולם. עכשיו אתה תגלה לנו סוד אחד, שאף פעם לא גילית לאף אחד. אין לי סוד כזה, נו, מה אני יכול להגיד לך? הלכתי מהבת שלי, הלכתי מאמא שלי, הלכתי מאשתי, וזה היה הדרמה שלי ש... זה לקח לי 3 שנים, היה לי בגרון זה. זה היה משהו כמו אתה הרקת מישהו ואתה לא יכול לקבל זה. זה הסוד שלא לא סיפרתי אף אחד. וכל הזמן אמרתי, אולי עשיתי טעות. אבל פריס, מול עמי, אתה לא יכול להאמין מה זה. אתה רוצה לחיות? תגיד לי. בן 30 עשית הכל, יש לך מלא כסף, יש לך פרארי, יש לך ג'גואר. אתה רוצה לעשות חיים, אתה רוצה לקחת החיים ביד.